מי מכיר את 3M? מי שמע בעבר? אתם יודעים מה המקור, אני יודע שאתה יודע, כבר אמרת לי. מה המקור השם 3M, אתם יודעים? מנסות המיינינג ומנפקצ'רינג. יש הרבה אנשים שחושבים שזה make more money. אבל זה לא. היה לי גם פעם, באחד הפעמים שראינו אנשים, באחד מהקבוצות לימוד, אז שואלים מרואיינים, מה אתה מכיר על 3M? וזה, אז אחד אמר, תשמע, המוצר הכי מוכר שלכם זה המד מטר הזה שכתוב עליו 3M. זאת אומרת לו, לא, זה 3 מטר, אנחנו לא עושים את המוצר הזה. אמרתי לו, עכשיו יצא מוצר חדש 5M. אבל תראו, 3M, אחד הקושיים, אני תכף אדבר על זה בהמשך, זה להסביר מה אנחנו עושים. ואני דווקא אולי אתחיל בלהגיד זה שאנחנו, מה אנחנו רוצים לעשות. זה מה ש3M רוצה לעשות, 3M רוצה לייצר קדמה. להצליח לייצר מוצרים, לחצות גבולות גם ברמה טכנולוגית וגם ברמה גיאוגרפית, שבעצם ישפרו את היכולות של הלקוחות שלנו לעשות את מה שהם צריכים לעשות יותר טוב. בחלק מהמקרים זה ממש ישפרו אפילו חיים. היא מתעסקת גם בתחום המדיקל, מתעסקת בתחום הרפואה, בתחום השיניים, וגם שם בעצם אנחנו חותרים בשאיפות שלנו. ומה שבעצם החברה הזו נוסעה לעשות, היא נסעה לעודד כל הזמן סביבה שיש בה יזמות ויש בה, אמר לי גיל, אני מאמין שכשנמצאים באזור, בסביבה של יזמים, אז אתה מוציא החוצה כי אתה מקבל אולי את האומץ, אתה מקבל אולי את התמיכה, את הגושפנקה, ותראים חושבים ככה, ותראים חושבים שכשמייצרים סביבה שהיא סביבה יזמית, שהיא סביבה שנותנת מקום וזמן לעובד, לחשוב ולטעות ולנסות, אז בסופו של דבר יוצא מהסיפור הזה בחלק מהמקרים משהו טוב. וזו דרכה של 3M במשך כל השנים. וזה בעצם האינטלקטואל של עובדי 3M. האינטלקטואל של עובדי 3M מונע הרבה מאוד מסקרנות. אני לא רוצה לצייר לכם איזושהי תמונה לא נכונה, ואנחנו תכף נדבר טיפה גם על יעדים ועל מחירות, ותרגישו נוח לשאול אותי בכל שלב שהוא. אבל בוויז'ן של 3M, היצר של הסקרנות דוחף את החברה הזאת לעשות דברים, או לעשות מוצרים, או להתפתח בשווקים שהם אולי לא נראים תמיד, או לא נראים בשלבים מסוימים של החברה הזאת כתוכנית העסקית הנכונה. ואני אספר עוד מעט את הסיפור של 3M, ואני אנסה להדגים לכם טיפה איך העסק הזה קרה מור וגידים במהלך 110 שנים האחרונות, והביא את 3M לאיפה ש3M נמצאת בו היום. 3M מוערכת מאוד כחברה, מוערכת בהרבה מאוד סקרים, בהרבה מאוד שאלונים. אתם יכולים לראות פה, פורצ'ן מדרג אותנו, מקום 15 ב-Most Admired Companies. אריס מדרגים את 3M, מקום שלישי ב-Most Visible. יש חברות שמתעסקות ב-Innovative, אתם יכולים לראות פה את Booz & Co, Most Innovative Companies, third בעולם, וכולי וכולי. זה גם נמשך במשך הרבה מאוד שנים. אז ל3M יש מוניטין מאוד גדול שהיא צריכה להמשיך ולהצדיק אותו ולעשות או להגיע למעמדים האלה שנה אחרי שנה, זה במשך כל כך הרבה שנים, זה לא עניין פשוט. ו3M מסתכלת על הדברים האלה יותר או לא פחות ממה שמסתכלת על המניה שלה ועל שווי המניה שלה. אבל העניין הזה הוא עניין מרכזי בשבילנו, להיות מדורגים כחברה שרושמת פטנטים, כחברה שהיא אינובייטיב, כחברה שעובדים רוצים לעבוד בה, זה דבר שהוא נמצא על הפרק, הוא חשוב, הוא נמדד, יש פעולות סביב העניין הזה כדי שזה ימשיך ויתקיים. אמרתי במילה אחת, ואני אגיד טיפה יותר אולי ברמה של הנתונים, על איך אנחנו עובדים כדי להשיג עוד. כי באמת התרבות הטריאמית מדברת על לעבוד ביחד, מדברת על להפרות אחד את השני. והיום בעצם ההפריה הזאת, או העבודה המשותפת הזאת, היא פורצת כמעט כל גבול, כי הגיאוגרפיה של 3M היום היא כל כך רחבה, שבעצם מה שקורה זה כשאנחנו מדברים, אנחנו מדברים אולי לא ביחד, אבל 80,000 עובדים, שזה המון, זה המון מוחות, שאם נותנים להם לחשוב, הם חושבים. וזה 65 מדינות שבכל אחד מהם מתקיימת תרבות שונה, אבל לפעמים יש אותם צרכים, כל אחד מביא משהו איתו. אנחנו מושתתים על 45 טכנולוגיות פלטפורמות טכנולוגיות שאני תכף ארחיב טיפ-טיפה על העניין הזה, אבל בסוף יש לנו את מה שאין להרבה חברות אחרות, וזה ארגז כלים. זאת אומרת, אם 3M באמת רוצה לגרום בסופו של דבר לזה שאנשים ילכו ויחפשו פתרונות, או ימציאו, או יחשבו,
או ינסו לפתח, לטרימ יש את הארגז כלים לעשות את זה, כמו שיש למעט מאוד חברות בעולם, כי יש לה את טכנולוגיות האב, שיכולות לאפשר לה להגיע ממוצר אחד למוצר אחר, או מטכנולוגיה בסיסית למוצר, או לפתרון. תכף אני גם את זה אנסה קצת להדגים. ואם היא על זה מלבישה גם את, את התרבות של, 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 של עידוד השיחה, ועידוד היזמות, ועידוד החדשנות, אז אפשר להגיע לתוצאות. אנחנו בנויים בצורה של שש חטיבות עסקיות, תכף אני אפרט טיפה בהמשך, ובעיקר אנחנו משקיעים הרבה מאוד ב-R&D. ואני גם פה אתן עוד מעט קצת מספרים, עוד פעם, אני לא יודע כמה אתם חשופים ומכירים, אבל אני אראה לכם טיפה את המספרים שטרימ משקיעה כל שנה ב-R&D, כדי שכל העסק הזה בסופו של דבר לא יהיה רק סיסמאות, ושאנחנו בסופו של דבר נוכל להמשיך ולהיחשב לחברה חדשנית ולחברה יזמית, ולחברה שיש בה כל הזמן חדשנות ומוצרים ופיתוחים חדשים. יש מילה שאני רוצה לומר על הברנד, כי אני מניח שאתם מתעסקים לא מעט בברנד, וברנד הוא גם מאוד אופנתי היום, וגם אנחנו מתעסקים בברנד ובברנד אווירנס וכולי וכולי. תראו, ל-3M יש את הברנד הזה, שהוא הברנד של 3M. 3M עובד הרבה מאוד כדי שהברנד הזה ייכנס לתודעה בשווקים ובגיאוגרפיות שבה היא פועלת. ישראל לצורך העניין בתחילת הדרך. אני לא יודע, שאלתי, אמרתם, אנחנו מכירים ככה בפה מלא, ואני שמח לשמוע, אבל גם היום אנחנו לא מעט נתקלים בדרך שלנו, בעבודה פה עם השוק המקומי, בחברות ואנשים ובעלי מקצוע שלא בטוחים מה זה 3M. יש כאלה ששמעו, אבל הם עוד לא בטוחים מה זה 3M. ואנחנו נעזרים במותגי המשנה למיניהם כדי לדחוף את 3M. אני לא יודע כמה אתם יודעים, סקוטש ברייט הוא מותג של 3M. בעצם כל מה שהוא סקוטש בעולם הוא מותג של 3M. נקסט קייר זה הפלסטרים שלנו, קומנד אדייזיב, סקוטש פרינט, פוסטיט, אני מניח שיותר מכם מכירים. אבל 3M נעזרת בהחלט במותגי המשנה שלה, חלק גדול מהם מגיע מתחום הקונסיומבול שלנו, מהקונסיומר אנד אופיס שלנו, כדי להמשיך ולדחוף את, את, את הברנד של, של 3M. ואמרתי שאני יאמר כמה מילים על, על הנושא של, של הפלטפורמות הטכנולוגיות שלנו, אז על זה 3M יושבת. יושבת על 47 פלטפורמות אב טכנולוגיות, ומהם היא עושה בעצם סדר גודל של בערך 70 אלף מוצרים ומוציאה ומשיקה אותם לעולם, שזה הרבה מאוד מוצרים. אני רוצה להדגים לכם, לנסות להדגים לכם את זה, כי מה שטרימ בעצם עושה, היא הרבה פעמים מפתחת, היא לוקחת בעצם את, את המוצר הספציפי שקיים, או את הטכנולוגיה הספציפית שקיימת, והולכת ועושה מזה עוד מוצר, מוצר שקשור בכלל למשהו אחר, לשוק אחר, נותן פתרון אחר, וזה דרך נורא מעניינת לראות איך יוזמה, כן? איך חיבור של צורך לפתרון או צורך למוצר מתחבר עם יכולות טכנולוגיות כל כך משמעותיות כמו שיש ל-3M. הטכנולוגיה שאני מדבר עליה נקראת מיקרו-רפליקיישן, שזה איזושהי טכנולוגיות של יכולת להקרין, להקרין כל מיני אפליקציות על משטח מאוד מאוד קטן ובצורה מאוד מאוד מדויקת. הטכנולוגיה שאני רוצה לדבר עליה פה עכשיו, להדגים עליה, היא בעצם היכולת של 3M, מה ש3M ידע לעשות ועשתה הרבה מאוד בעבר, זה בעצם לעשות פריזמה. מה שאתם רואים פה זה פריזמה. זה בעצם לקחת או להצליח לרכז הרבה מאוד אלומות של אור בצורה מאוד מאוד מרוכזת, ולהצליח לייצר בעצם איזושהי פריזמה שקולטת אור, ואחרי זה גם פולטת את האור הזה. מה שהיא עשתה עם זה באופן מיידי לפני הרבה מאוד שנים, היא עשתה את המוצר הזה, אתם מכירים אותו, זה הוויוגרף, הוא מוצא על ידי 3M. היום הוא כבר נעלם מן העולם, אבל הוא, יש פה אחד, אוקיי, לא נעלם לגמרי. אבל זה בעצם, הפריזמות נמצאות כאן על, על המצע הפלסטיק הזה. כן, נכון, נמצא פה על המוצר הזה, מרכז את האור, מקרין אותו בזוויות מסוימות, ומייצר בעצם את השקופית על ה... על, ה... על מסך ההקרנה או על הקיר. אבל כמו שאמרתי, הטכנולוגיות התקדמו, זה האח הגדול, היום משתמשים במולטימדיה, וכבר היום משתמשים בעוד כמה דברים. 3M לקחה את אותה טכנולוגיה בדיוק, והפכה את זה למוצר אחר לחלוטין, תקופת המסכים השטוחים, ה-LCD, 3M נכנסה בעצם עם היכולת להגביר אור עם פילם, שיודע להיכנס למסכים שטוחים, כולל לפטופים, כולל טלוויזיות, שטוחות, לוקח בעצם את האור שהטלוויזיה פולטת ומגביר אותה בצורה משמעותית, הופך את הביצועים של הטלוויזיה להרבה יותר משמעותית, חוסך בבטריות וכולי וכולי, כן? פרייבסי סקרין. פרייבסי סקרין זה משהו אחר, יש פה פרייבסי סקרין, אני תכף אראה אותו.
אבל זה מה שהיא עשתה פה בתקופה שבעצם העולם התחיל לצאת עם טלוויזיות שטוחות, התחיל לצאת עם לפטופים, גם היום בחלק גדול מאוד מהלפטופים שמיוצרים בעולם, מיוצרים עם פים להגברת אור של 3M. היום אני יכול להגיד לכם, זה לא מופיע פה במצגת, אבל היום למשל מה ש3M עושה עם הדבר הזה, היא בעצם עושה אנרגיה סולארית. את אותה פריזמה מפורסמת שאנחנו מחזירים את האור ואנחנו מייצרים את הטראפיק סיינס, היום גם היום פה בישראל, רוב השלטים שנמצאים מעל כביש 6 ואיילון, זה שלטים שמודפסים, אמרו לי שעבדו עם החומר הזה בעבר פה, שלטים שמודפסים על מצע שנקרא High Density של 3M, שזה מצע מחזיר אור, הפנס מאיר, האור חוזר, זאת פריזמה, בדיוק אותה פריזמה שראיתם פה, עושים עם זה היום, הרבה מאוד שנים, לא רק היום, עושים עם זה בעצם שילוט דרכים, שילוט חוצות. 3M לקחה את אותה פריזמה מפורסמת, ומה שהיא עושה היום, היא שמה אותם על קולטים מתחום האנרגיה הסולארית, שכמו שאתם יודעים, גם בארץ וגם בעולם, זה שוק שעולה בצורה משמעותית, ומחפשים פתרונות בעצם לקבל את אור השמש, לאגור אותה, להוציא אותה חוצה לשימושים אחרים וכולי. מה שהיא עוד עשתה כדי לא לצאת מהעולם הזה של הוויוגרף, היא עשתה מקרנים, אנחנו עושים מקרנים. הרבה שנים עשינו מקרנים, אנחנו עדיין עושים מקרנים. מה ש3M עושה היום, היא עושה מקרן כזה. מקרן כיס. זה כבר מוצר שנקרא פרו 180. המוצר הראשון יצא פחות או יותר לפני שנה, קראו לו פרו 100, הוא היה הרבה יותר טוב. זה מחשב לכל דבר ועניין, הוא מתחבר לאינטרנט. איש המחירות שם אותו בכיס, כשהוא מגיע ללקוח הוא מחבר אותו לפלאפון, זה מקור האנרגיה שלו, אם הסוללה שלו גמורה. וזה מקרן, שמקרן היום הוא גם מקרן באיכות מאוד מאוד יפה, הוא מתחבר לאינטרנט. וככה בעצם 3M לוקחת עולם שהאופציה השנייה שלה הייתה לצאת ממנו, כי עולם המקרנים גם הוא כבר נקרא קומודיטי, והיכולת של 3M להרוויח בו כסף היא הולכת ונשחקת והיא מאוד מאוד נמוכה, ואז 3M בעצם יצא עם המקרן הזה שהוא מהפכה. כמעט כל חברה שיש לה Salesforce ויוצאת החוצה יכולה בעצם במקום לשלוח את אנשי המכירות שלהם מקרנים גדולים ומסורבלים, או לא להציג, או לסובב את הלפטופ שיושב עם אדם, לעבוד עם הדבר הזה, וזה גם בארץ מאוד מאוד מוצלח. וזה דוגמה איך 3M לקחה טכנולוגיה שהתחילה איפשהו אי שם בוויוגרף, הפכה את זה בהמשך למסכים ממגבירי אור, משתמשת בזה בתחומים של אנרגיה סולארית, משתמשת בזה בתחומים של שילוט. שילוט חוצות, שילוט דרכים וכולי, והכל מטכנולוגיית אב אחת שנקראת מיקרו אפליקיישן.